שלמה המלך, החכם מכל האדם בעולם. האיש היפה, החכם, איש האלוקים, ידיד השם, כשמו ידידיה. שלמה המלך כותב בספר משלי של משלים, כדי שנבין ללכת נכון בחיים. והוא כותב, הולכת חכמים יחכם, ורועה כסילים ירוע. אומר שלמה המלך עליו השלום, יש לי תשובה לתת לך למה בחוץ יש עבריינים, למה בחוץ רוצחים אחד את השני, למה בחוץ אנשים משתגעים, למה בחוץ אנשים משתנים, למה בחוץ אנשים מתהפכים, למה בחוץ נופלים, ולמה בכלל אנשים מגיעים לאן שמגיעים. אומר שלמה המלך, תלמד מפסוק אחד, הולכת חכמים יחכם ורואה כסילים ירוע. מי שהולך עם אדם חכם יהיה חכם, מי שיושב עם אדם חכם יהיה חכם, מי שמקשיב לאדם חכם יהיה חכם, מי שהולך עם אדם מוצלח יצליח, מי שהולך עם אדם שאוהבים אותו יאהבו גם אותך. אם תעמוד מול אדם ענוותן, אתה תהיה ענוותן. אם תעמוד מול אדם קדוש ותתחבר לקדוש, אתה תהיה קדוש בעצמך. הולכת חכמים יחכם. אתה תתחבר לאדם שמצליח, אוטומטית מההתחברות אליו אתה תצליח. אבל רואה כסילים ירוע. אתה רוצה להיחשל? תתקרב לכישלון. אתה רוצה ליפול? תתקרב לנופלים. אתה רוצה להשתגע? לך איפה כל המשוגעים. אתה רוצה בסוף יאנסו אותך? תלך לאיפה שאונסים. אתה רוצה שבסוף יגמרו אותך? לך לאיפה שכולם נגמרים. אתה רוצה להיות סטלן? לך לאיפה שכולם שותים. אתה רוצה להגיע למצב של ריקבון? לך לאיפה שכולם כבר ריקובים. למה? לאיפה שאתה תלך, עם מי שאתה תהיה, לאן שאתה תצא, ככה אתה תחזור. ספר דברים, הוא סגולה לקרוא אותו וללמוד אותו, אבל הלוואי היינו מבינים אותו ומקיימים טיפה ממנו. בספר דברים, שזה הספר האחרון מחומש בתנך, בתורה שלנו, בתורה יש חמישה חומשי תורה. בראשית שמות ויקרא, במדבר, דברים. דברים הוא הספר האחרון, הוא ספר הכולל את כל הארבעה הקודמים. ספר מוסר שאין כדוגמתו. ובספר דברים יש שתי פרשיות שהן צמודות זה לזו. כי תצא, כי תבוא. כי תבוא, כי תצא. זאת עוד לא יצאה, זו כבר בשבת, אתה קורא אותה, היא כבר נכנסת. זו עוד לא הספקת ללמד אותה, זאת כבר במנחה, כבר היא כבר מגיעה ובאה ויוצאת. אומרת הגמרא, אומרים חכמי המוסר, אומר הרב מסלנטר הקדוש רבי ישראל מסלנט, אומר למה פרשייה כי תצא וכי תבוא זו באה אחרי זו צמודה? אין ביניהם פרשייה שעומדת, הם פרשייה, זו פרשה וזו פרשה. איך שזו פרשה ויצאה, זו באה ונכנסת. אומר למה? כי תבוא, כי תצא, כי תצא, כי תבוא. לאן שתצא, ככה תחזור. לאן שתבוא, משם תצא. אם באת למועדון, אתה תצא סטלן. אם באת למועדון, אתה תשתה. אם באת למועדון, יגעו בך. אם באת למועדון, את לא יודעת איפה תיאורי בבוקר. אם באת למועדון, תחזרי בארבע מתנדנדת. אם באת למועדון, לאן שיצאת, ככה תחזרי. באת לבית של חבר שיש בו רק שתייה וכולם שותים? אולי בפעם הראשונה לא תשתה, אבל אתה תחזור, תגיד אולי פספסתי. פעם שנייה אתה טיפה תשתה, אתה כבר תחזור עם טיפת שתייה. שוב הלכת לאותו חבר, אתה כבר לא טיפה תשתה, אתה תשתה הרבה יותר. אתה יודע למה חזרת כמו שחזרת? כי לשם אתה הלכת. פשוט. פשוט. לא צריך יותר מדי להיות חכם בחיים, רק להבין. הולך את חכמים יחכם, ורואה כסילים ירוע. שאבא שולח ילד לבית ספר, הוא צריך לדעת איזה ספר הוא שלח אותו לקרוא. למה זה נקרא בית ספר? כי שם פותחים ספרים ולומדים. אז שהבן שלך בא ואומר לך, אבא, אני לא מאמין באלוקים, אין אלוקים, אני אתאיסט, זה כי הוא היה בבית ספר שלומדים בראשית ברא אלוקים, ולמורה יש זנב, קופיקו בלי זנב.
ושאתה רואה שילד חוזר מבית ספר וחוזר הביתה ואיך שהוא נכנס הביתה הוא רץ נשק לאבא את היד, מה קרה? למדנו כיבוד הורים, ובתלמוד תורה מלמדים שאת היד של אבא מנשקים. איך באת? למה באת ככה? אבא, כי יצאתי לשם. כי תצא, כי תבוא. לאן שיצאתי ככה אני חוזר, אבא. אני חוזר כמו שאני חוזר מהמקום שאליו באתי. בחיים אין יותר מדי משחקים. אתה רוצה לדעת תוצאה איך הילד שלך חוזר? תבדוק לאן הוא בוא. לאן הוא הלך? עם מי הוא נפגש?